ערב טוב לכל האורחים הנכבדים ולבוגרים. אני מנסה להיזכר את השיחת טלפון הראשונית שלי עם זאב כששמעתי על הפרויקט בשנת 2003. למעשה זה היה היום הראשון ש... הבנתי שהסיכויים שלי להתקבל למוסד כה איכותי ולמקצוע כה איכותי גבוהים וטובים. כבן למשפחת עולים וכמי שעלה בגיל די מבוגר זה לא היה כזה ברור. הגעתי לארץ בגיל 12 ואפילו את תעודת הבגרות הייתי צריך להשלים, אז מכאן ההתרגשות. אז אני קודם כל מתחבר לתודות שכבר נאמרו למשפחת קפלן ולמשפחת אונו, אני קורא לקריאה האקדמית, שתמכו ועזרו, ועזרו לנו במובן מסוים לסיים את הלימודים. אני אומר, אני לא מפחיד בערכי, אבל אני אומר, שילולי פתיחת דלת וההזדמנות הזו, ייתכן מאוד שאני לא הייתי איפה שאני, אני לא מזלזל באף אחד, אני יודע ביכולות של כל אחד מאיתנו, וסביר להניח שהיינו איכשהו גם מגיעים לעמדות מפתח בחברה הישראלית, אבל העבודה שנעשתה בקריית האקדמית קריית אונו, התמיכה שקיבלנו, המעטפת הזאת, עזרה לנו לממש את הפוטנציאל של כל אחד מאיתנו, ועל זה קודם כל תודה לכם שבחרתם בדרך הקשה ולהתמודד ולהתאקלם באופן המיטבי בחברה הישראלית ולא אה, לעשות הנחות לעצמנו. וכמובן תודה ענקית למשפחת הקריאה האקדמית קריית אונו. <קפק> עכשיו אני רוצה להגיד שלמעשה הליך הקליטה שלנו, או האתגרים שעומדים בפנינו לא מסתיימים כאן. זה שסיימנו תואר ראשון, זה שסיימנו אה, אה, את הלימודים בהצחה רובנו, זה לא הבטיח לנו הרבה, אה, לא הבטיח לנו הרבה. אנחנו מתמודדים עם עוד אתגרים לא מעטים בחברה. אנחנו צריכים, כמי שכבר הצליח להגיע או לסיים את הלימודים שלנו, צריכים לזכור שיש לנו עוד אחים ועוד משפחות שמסתכלים עלינו, ואנחנו צריכים גם לזכור, זה שיש לנו אה, שוב את התעודות האלה זה לא מבטיח הרבה. (מחיאות ו... <אז> טוב, האמת, רק, כתבתי לי את הנאום, אבל כשקוראים נאום אני לא מאלה שיודעים לקרוא נאומים, אני אה, האדם שנוח לו לא לדבר יותר. ולכן אני, שוב אני חוזר, תודה. על ההזדמנות על הפתיחת דלת שניתנה לנו כאן בקריירה האקדמית, על החממה החמה שהייתה, על התמיכה הכספית של משפחת קפלן, ואתם, בוגרים יקרים, על הבחירה בלהתמודד עם החיים האמיתיים ולא אה, להיכנע לקשיים שהביאו את העלייה. תודה לכם.